אוקיי, פורום שמח. בואו נתחיל. ברוכים הבאים. פורום שמח. לטד טוק שלי. אם אנחנו רואים בטד טוקס ביוטיוב, יש הרבה שיעורים על בריאות, כושר, תזונה נכונה, ואני גם היום רוצה לדבר על זה, אבל יותר מהצד של התורה. וכיהודים שהתורה מסביר לנו הכל, כל החיים שלנו, אז גם עם בריאות ועם כושר ותזונה. חשוב מאוד לראות מה הרבנים אומרים, החז"ל אומר מה על הפסוקים, ההלכות, כי יש הרבה הרבה חוכמה וטובה על העניין הזה לבריאות. אוקיי? היום במיוחד אנשים רוצים להיות בריאים. אנחנו עם המצב של הקוביד, יותר ויותר אנשים מבינים את החשיבות להיות בריא ולשמור על על הבריאות של הגוף. נתחיל עם סיפור קצר. היה רב שהגר בשער החסד בירושלים, הרב סוואג'רון, המגיד מירושלים, ויש סיפור פה בספר הזה, זה ספר באנגלית, ספר טוב על תורה וכושר, האמת, אוקיי? אז התלמיד שלו הסביר שפעם הוא שאל את הרבי, זה בסדר שאני רץ ועושה כושר גופני? והרב אמר, כן, לא רק טוב וחשוב מאוד, אתה צריך לברך לפני זה. כל פעם לפני שאתה מתחיל את הריצה או אימון, אתה יכול לברך, הנני מוכן וזומן לקיים מצווה דאורייתא, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אוקיי? אז יש רבנים, הרבה רבנים היום שמדברים על העניין של בריאות, רק נדבר על, בהמשך על כמה רבנים, אבל יש את הרב אשרוב באורגנוז בצפון, רב לייזר ברודי מאשדוד, ואנחנו נדבר קצת על בואו נתחיל עם הרמב״ם. הרמב״ם הסביר, הרמב״ם כתב שאם מישהו עושה כושר גופני, זה טוב לעשות משהו שאתה נהנה עם הכדור אפילו, ועם עוד מישהו, עם חברים. הרבה אנשים שואלים אותי, איזה כושר זה הכי טוב? ואני מסכים עם הרמב״ם, חשוב לעשות משהו שאתה אוהב, קודם כל. כושר זה לא פשוט תמיד, ואנחנו רוצים בטח לאתגר עצמנו, אבל חשוב שזה משהו שאנחנו נהנים. אני לדוגמה אוהב לרוץ בשדות, בשטח. זה מאוד כיף לי, אני מרגיש טוב אחרי זה, אני נהנה בזה, אבל יש אנשים שלא אוהבים לרוץ, מעדיפים אופניים או ללכת פשוט, או ספורט, משקולות, כל מיני, יש כל מיני סוגי כושר, אבל חשוב שמישהו מנסה כל מיני שיטות לאימונים, ויכול לעשות משהו שהוא נהנה. וכמו שהרמב״ם מסביר, אפילו יותר טוב אם זה כיף ועם החברים, זה גם טוב, ממש, אוקיי? הרמב״ם גם, יש לו הרבה, יש ספרים על זה, ממש הרבה על ההמלצות שלו לתזונה נכונה. רק לגעת בכמה נקודות, הוא מסביר שזה טוב לאכול רק עד שהבטן 70% סבע, לא ממש למלא את הבטן שמישהו לא יכול לזוז, כאילו זה בעיה גדולה לאכול יותר מדי, מסביר הרמב״ם. אפילו יותר בעייתי לאכול אוכל לא בריא, זה הכמות אוכל שאנחנו אוכלים, ונדבר על זה עוד בהמשך. עוד משהו, שעדיף לאכול בבוקר, יותר בבוקר,
קצת פחות בצהריים, ואז פחות אפילו בערב, שאתה לא הולך לישון עם הרבה אוכל בבטן. וזה קצת הולך ביחד עם הדיאטה הפופולרי היום, intermittent fasting, של צומות, שאנשים, ההמלצה זה לתת לפחות 12 שעות בלי אכילה, אז זה נגיד לסיים את הסעודה בערב שמונה נגיד, ולא לאכול עד 10 בבוקר, או לסיים ב-6 ולא לאכול עד 8 בבוקר, משהו כזה, לפחות 12 שעות שהבטן יכול לנוח, וזה אמור להיות בריא, וכן, זה קצת הולך ביחד עם השיטה של הרמב״ם, שלאכול יותר בתחילת היום, פחות בסוף היום. זה אחד מפורסם קצת, זה השיטה של לא לשתות תוך כדי לאכול. זה עושה את המערכת העיכול, שזה יהיה פחות אפקטיבי, לפרק את כל האוכל שיש לנו בבטן, אז עדיף לשתות לפני או אחרי, אבל לא ממש לשתות הרבה באותו זמן, האכילה, אוקיי? והמלצה לחמם את הגוף קצת לפני אכילה, כמו אימון כושר, הליכה, אפילו שתייה חמה קצת, קצת לחמם את הגוף קצת לפני האוכל. ולאכול פירות בתחילת הסעודה, זה עוד המלצה. אז יש לו הרבה המלצות על תזונה נכונה, ורציתי לחזור לעניין הראשון של הרמב״ם, זה כמות אוכל. גם רואים בהרבה מקומות בתורה, שזה פשוט לא טוב לאכול יותר מדי. בספר דברים לומדים שאחד מהברכות של לשמור את המצוות, זה לאכול פחות ולהיות שבע. לא צריך לאכול כמות גדול עד שלהרגיש שבע, כאילו קצת אוכל, מעט אוכל, והבטן מרגיש טוב, זה ברכה גדולה לפי התורה. וקראתי בפנינה הלכה, שבת, שבעיה גדולה לאכול יותר מדי בשבת, כי צריך בשבת אנרגיה, להיות עם המשפחה, ללמוד תורה, ולא לישון כל היום, כאילו, קצת מנוחה זה בסדר, אבל רוצים קצת אנרגיה, תמיד, יהודי צריך זריזות, אוקיי? חיים של זריזות, ואם אנחנו אוכלים יותר מדי, אז זה בטח, אנחנו יודעים, גורם להרגיש עצלן מאוד, שלא רוצים לזוז, וזה לא טוב. אוקיי, צום. העניין של צום, אנחנו עושים את זה כמה פעמים בשבוע, שנה, צום לפעמים פעמיים, צום של 25 שעות, ולפעמים זה רק של היום, אבל שיש לנו מחר, תנית אסתר. אז צום זה משהו שפינת בריאות, זה טוב, זה מנקה את הגוף, זה נותן קצת זמן לבטן לנוח. אנחנו עושים את זה גם לסיבות, יותר לסיבות רוחני, להגיש את הקידושה של יום כיפור, או כאילו בתשע באב, כאילו שזה יום עצוב, ולא לשמוח בתשע באב, אבל זה גם עושה משהו בריא לנו, לגוף. אוקיי? הליכה. אנחנו לומדים שכל דלת עמות הליכה בארץ ישראל זה מצווה, שאם אנחנו רוצים ללכת לבית כנסת, יש שני בית כנסת, באותו סוג בית כנסת, אתה אוהב שני בית כנסת, אז אתה אמור ללכת לבית כנסת יותר רחוק, כי הליכה לשם זה יותר שכר מצווה, ללכת לבית כנסת רחוק יותר. ולומדים על העלייה לרגל, לירושלים, שפעם הם היו עלו לירושלים, הם עלו לירושלים לא עם רכב, ברגל. אז עדיין, אתה הולך לירושלים היום, לעיר עתיקה,
צריך עדיין לעלות לשם ברגל, ובקיצור אנחנו צריכים ללכת הרבה, ולרוץ למצפון, לרוץ לבית כנסת, עניין, יש עניין לרוץ מהר לבית כנסת, ולצאת מהבית כנסת לאט, אבל להגיע מהר, וזה מנהג, ראיתי, יש אנשים שעושים את זה, אני משתדל לפעמים לעשות את זה, שאתה כמה, קצת לפני הבית כנסת, אתה רץ לשם, להיכנס לבית כנסת. אוקיי, היגיינה, או ניקיון, זה היה מגפה באירופה, הבבואה השחורה, אם אני לא טועה, זה נקרא, ה-Black Death, שהרבה יהודים, שהיהודים יצאו מזה בסדר, כי ההיגיינה טובה, נטילת ידיים, בתחילת היום, לפני סעודות, אחרי שירותים, שהידיים מלוכלכים, מקווה, דברים כאלה, ניקיון זה משהו חשוב לנו מאוד, וזה מגן עלינו, על הנגד, מגפות ודברים כאלה, אז יש לנו את זה בהלכה שלנו, שזה מצוין. גם אנחנו, הרבה דיאטות היום מדברים על mindful eating, אוקיי? לחשוב על האוכל, איזה, לעשות good food choices, אוקיי? לאכול אוכל נכון. יש לנו, ברוך השם, כמה דברים שעוזרים לנו עם זה, ברכות, מברכים על האוכל, שיהיה לנו את הכוונה, מאיפה זה מגיע האוכל, אם זה בריא, אם יש הקשר, זה קשר, זה מכוון אותנו את לחשוב על מה אנחנו אוכלים. שזה אולי, המטרה זה לעזור לנו לאכול יותר לאט, עם יותר כוונה, ולא רק סתם לאכול בלי לחשוב, אוקיי? קשור לאוכל גם, זה הקשרות. אוקיי, אנחנו לא יכולים לאכול כל דבר שרוצים, כמו גויים אוכלים בשר וחלב, שהם שני סוגי אוכל עם הרבה קלוריות, ולעבב אותם ביחד זה לא רעיון טוב, אבל בגלל הקשור אנחנו צריכים לזהר וקצת לבדוק מה אנחנו אוכלים, לבדוק להרקים בתוך, חרקים בתוך החסה, ולבדוק את ההקשר, ובחוץ לארץ זה, אולי יש יותר כוונה לזה, כי לא, יש הרבה אוכל לא קשר שם, שממש צריך לבדוק. פה בארץ, ברוך השם, הרבה אוכל קשר, אבל בטח אנחנו עדיין צריכים לבדוק שזה באמת קשר. וזה עוד משהו שממש עוזר לנו לחשוב על מה אנחנו מכניסים לגוף, שמאוד משפיע על הבריאות שלנו, התזונה. Okay? יש צעד גדול לבריאות שזה הרגישות שלנו, הרב אשרוב בצפון, הוא גם מטפל באנשים באים אליו, הוא מטפל באנשים עם כל מיני מחלות, וזה טיפול, הוא משנה בדרך כלל את הזונה שלהם, וגם את הרגישות שלהם. הרבה מחלות קשור מאוד למצב שלנו, נפשי ורגשי. אם אנחנו יודעים מהתורה, לומדים, צריך להיות בשמחה, לומדים בסוף בספר דברים, ויש לנו כל מיני פסוקים, דברים כמו מצווה גדולה להיות בשמחה, תמיד, ושמחת בחגיך והיית אך שמח, אנחנו צריכים ליהנות מהחיים, ולהיות בשמחה, כי הדיכאון, גורם להרבה אנשים, הרבה דברים לא טובים, גם פיזי. שינה לא טובה, אכילה לא טובה, שימוש של סמים ודברים כאלה. אז זה חשוב מאוד, המצב רגשי שלנו, והיום זה קצת חבל שהרבה רופאים, אתה הולך לרופא ורק ייקח את התרופה הזאת או הכדור הזה, ואין, זה פחות מתאים, כאילו קשור לרגישות
רגשות של מישהו. וזה חשוב מאוד, להשתדל להיות בשמחה, זה עוזר לנו רגשי וגם פיזי. אוקיי? יש גם רב בדרום, לייזר ברודי, רב אמריקאי, הוא חזר בתשובה, ועכשיו כן, רב ברזלב, שמעביר הרבה שיעורים גם על העניין של בריאות, לפעמים יש לו גם סרטונים בחדר כושר, שהוא מתאמן, חסיד, שמתאמן בחדר כושר, ותוך כדי מסביר, עושה כאילו שיעור תורה. אגב, הספר הזה, זה באנגלית, אולי יש את זה בעברית, לא יודע, מיכאל קופמן, הוא היה בן 86, הוא כתב את הספר, הרבה שיטות על איך חיים שלו מלא לימוד תורה וגם כושר, שהוא לא יושב הרבה, הוא עומד כל הזמן שהוא לומד תורה, שהוא מתפלל, עומד, זה אחד מהסודות שלו ממש, זה עמידה במקום ישיבה. והדבר האחרון, רציתי קצת לדבר על העניין של ספורט, שזה ממש כיף, מאוד חברתי, בטח אני מורה לחינוך גופני, אז אני מלמד את זה, ספורט בקבוצות וביחיד, וזה כיף וחשוב מאוד ספורט, אבל אנחנו יודעים, לומדים מכל הספרי מוסר, יהודי צריך להיות צנוע, הוא צריך כמה שפחות גאווה, ולצערנו ספורט יכול ממש לגרום לזה, לתחרויות וההפך של להיות ענב. אז אנחנו צריכים מאוד לשים לב לזה, לשחק בצניעות, עם ענבה, ולעשות ספורט כמו שצריך, לא כמו היוונים, אוקיי? אפילו תחרות זה בסדר, אבל לעשות את זה ממש, לא לקח את זה אישי מדי, ובטח לדבר עם אנשים כמו שצריך תוך כדי משחק, זה דברים טובים. אז תודה רבה, ופורים שמח, והרבה בריאות לכולם.